שיקרו בארץ ישראל לכלל האומה, על זה צריך לומר הלל. זאת אומרת שבעצם משם אנחנו לומדים על העניין של יום העצמאות. ומכאן שהלל בחנוכה הוא תקנת נביאים, ראשונים, לא של בית חשמונאי. מי זה נביאים ראשונים? משה ואהרון. זאת אומרת שלא האנשים של בית חשמונאי של אותה תקופה החליטו לומר הלל. אותם אנשים למדו כבר ממשה רבנו. וזה מה שבעצם מחדש רש"י. וכן כל פעם שנגאלים ישראל, חיוב הוא לקרוא את ההלל מכוח תקנתם. כלומר, זה תקנת נביאים ראשונים, זה לא תקנת הרבנות הראשית. זה רק הם אמרו עכשיו חדש, כדי שאנשים ידעו מה לעשות, כי יש רבנות ראשית בישראל, ועליה צריך להתנהל. כי אם לא, כל אחד עושה מה שבא לו. והתקנה של הרבנות הראשית לישראל, כבר מ-1948, מקום המדינה, זה לומר הלל ביום העצמאות. זאת אומרת שגם זה מלכות. עם ברכה? מה? עם ברכה. עם ברכה, עם ברכה. ובשמות רבה, כן, לומר הלל בלי ברכה, הרי זה לא הלל. היום קראנו אחרי מנחה, קראנו משפטך, נכנסים הלכות אחרי התפילה, וכתב בספר של הרב עובדיה יוסף, שגם לא להגיד, ואם... בסדר, הרב עובדיה יוסף. אבא שלי אומר הלל בלי ברכה. בלי ברכה. לומר הלל בלי ברכה זה בעצם לשמוח בקושי. למה? רק מחשש של ברכה לבטלה, זה לא... זה מה שהוא אומר. כן, אבל אם זאת אומרת שאין לך אמונה שלמה, ודאית, בדבר. אי אפשר אחרת. או שאתה שלם, או שאתה לא שלם עם זה. אם אתה מאמין שזה גאולה שלמה, או שזה... לא. התחלת דגאולה. גם על התחלת דגאולה אומרים הלל שלם. עובדה, בערב פסח, זה התחלת דגאולה. ביום פסח זה גאולה שלמה. על התחלת דגאולה שהוא בלילה, הרי אנחנו אומרים פעמיים הלל בפסח. אחד בלילה, אחד בבוקר. על הלילה זה התחלת דגאולה, זה לא גאולה שלמה. זה רק היציאה. לא יודעים עדיין מה יקרה. ואומרים הלל בברכה. לכן בשמות רבה, ויאמרו לאמור, נהיה אומרים לבננו, מה זה ויאמרו לאמור? אומרים, נהיה אומרים לבננו ולבני בניהם, שיהיו אומרים לפניך כשירה הזאת, בעת שתעשה להם ניסים. אז יש אומרים שאמירת הלל מהתורה. והיראים והסמק ורבי אליעזר, רבי אברהם אבן עזרא, ובזוהר, בזוהר הרקיע לרשבץ, בכל רב דניאל הבבלי, וכן בחתם סופר, כל אלה אומרים שזה בעצם אמירת הלל מהתורה. ויש אומרים שאמירת הלל דורנו בהצלה מדרבנן, והם הרמב״ם, הרמב״ן, הנציב, לדעתו החיוב מהתורה אינו אלא על שעת הנס בלבד, כמו שירת הים. אבל לכולי עלמא... גם באסתר, שהיא ביקשה כיווני לדורות, כן, כי זה נס בחול. וגם היה באותו שנה, אז בטח. לא, כי זה נס בחול שם, זה משהו אחר, זה עוד סיפור, לפני עצמו. לא לעניין ההלל, לעניין ההלל לדורות. נכון. ברור שבמקרה הספציפי הם היו צריכים להגיד ההלל, אבל... אז הם מצאו פתרון, הם אמרו שהמגילה זה ההלל. ככה זה מובא בגמרא, לכלל ישראל? אז בגלל זה לא אומרים גם הלל, כי זה כלל ישראל, זה לא כלל ישראל, כי זה לא בארץ ישראל, אז אי אפשר לקרוא לזה כלל. המושג כלל ישראל, אחרי כניסתנו הראשונה לארץ ישראל, זה רק בארץ ישראל. כלומר, לפני שנכנסים לארץ ישראל... אז הם מתחילים עם יהושע. מה זה בעצם יציאת מצרים? האנשים לא מבינים. יציאת מצרים זה בעצם... היום הראשון של הקמת המדינה. לכן הרב קוק קורא לזה מדינה בדרך. זה לא שיצאנו ממצרים ואנחנו סתם, זה כבר מדינת ישראל. היציאה זה הלידה בעצם. תכף אנחנו נראה את זה בשיעור. אנשים חושבים שיציאת מצרים זה איזה מין סיפור שלא קשור לכלום. לא. זה הדבר הראשון. לכן משם כל הדברים מתחילים. וכשנכנסת בפעם הראשונה לארץ ישראל, זה נגמר, זה כמו איסור הבמות בחוץ. כלומר, עד כאן מותר לעשות כל מיני דברים בחוץ, מאז נגמר, זה רק פה. עד כדי כך שאני, אם אני רוצה להרחיב, אסור להתפלל בחול. שהרי נאמר בפסוק מלא, בשלם, והתפללו אליי דרך ארצם.
פסוק של הנביא. כלומר, מי מדבר בנביא? הקדוש ברוך הוא בעצמו. והתפללו אליי. זה לא ותתפללו אליו שהנביא ממציא. הקדוש ברוך הוא אומר, רק דרך ישראל, ארץ ישראל אתה יכול להתפלל אליי. אתה חושב שאפשר להתפלל בחול? הרי אם אתה מתפלל בחול, זה עבודה זרה. למה? כי אתה עובר דרך השרים, שאתה חייב לבקש מהם רשות, שיתנו לתפילה שלך לעבור. אז זאת אומרת שאתה בעצם עובד בשביל מי? בשביל אמצעים. רק פה אין אמצעים. רק פה הקשר הוא קשר ישיר. זה לא משהו אחר, זה חול. לא, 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 לא. שם הפסוק מדבר שהיינו בגויים אשר אתם באים שם, ומלא פעמים הוא חוזר על המילה כדי שלא נתבלבל. אנחנו נדבר על זה עכשיו, בעזרת השם. ולמה התכוונו לאווירה דרך ישראל?